התחתנתי בגיל 18. נכנסתי להיריון, הבאתי ילד, חיינו, היה לנו הרבה בלגן, הרבה משברים. עמדנו להתגרש כמה פעמים, ואז נכנסתי לעוד הריון. לא מתוכנן, לא רצוי. ותכננתי איך להפיל אותו. אני לא גדלתי במקום שהוא עם בנות חרדיות דתיות. לא גדלתי במקום כזה. וגם כאילו הדרך של החיים שלי לא הייתה כזאת. אני יודעת שלפעמים זה מגיע למצב שאף אחד לא מבין אותך, זה מעבר למה שאת מסוגלת להתמודד. זה נראה סיפור שהוא לא ניתן להתמודד. גיסתי שמעה על כל הסיפור, ובעלה מקורב כנראה לרב זמיר. ואז הרב זמיר פנה אלינו ודיבר איתנו, ושכנע את בעלי יותר, ואז ביטלנו את ההפלה. הכל, כאילו, בגדים, היא שלחה לי ארגז לא מזמן עם בגדים לילד הגדול, מטרנה, טיטולים, כל מה שצריך, כאילו. עוד 300 שקל הלכתי, ישר אני קונה להם כל מה שהם צריכים. אני מניקה, אני כל היום איתו, אני לא יוצאת בלעדיו, הדברים נראים אחרת, שאת במקום שהוא קשה כביכול. כאילו, אני לא מאמינה שאף אחד בתוך תוכה תרצה להפיל את הילד שלה, וגם אלה חברות שלי שעשו הפלות, חלק כבר שהתבגרו מצטערות על זה. כולם, לא ברמה של להצטער, ברמה שזה רודף אותם, כאילו. כאילו, יש לי חברה שעשתה הפלה, והיא אומרת, אני רואה את הבטן של אחותי, בא לי לפקות, איפה היא עשתה את זה וזה, ואני רואה את התינוקת זזה, והיא מספרת לי את כל מה שעובר לה בגוף. פשוט שזה קורה, זה לא... אין, היא עשתה את זה בגיל 19, היא לא חשבה. פשוט עשתה את זה, אף אחד לא היה שם לעצור אותה, בבית חולים עודדו אותה. וזה מה שקרה, והיום היא יכולה... היא אומרת לה, אני מדמיינת אותה בלילה, היה צריך להיות לה בת. היא אומרת לה, אני מדמיינת את זה בלילה, אני יכולה לדמיין את הפנים שלה, אני יכולה לדמיין אותה, איך הייתה צריכה להיראות. ואז כל החיים את מתחרטת על משהו שיכלת להתמודד איתו בעצם. אז אני הבאתי ילד בגיל 19, בגיל 21, ועכשיו כאילו, בסדר, אז עוד 5 שנים אני אהיה בשלב של לחיות, ואתם תהיו בשלב של הטיטולים, אז פשוט קצת להפחית את הזמן, כאילו, זה לא נורא. כשיש את הילדים, פתאום כבר הרבה דברים לא מעניינים אותך, אני יכולה לצאת למקומות וכבר לא ליהנות, כי כבר בא לי לחזור לפינה שלי ולראות מה איתם, כאילו כולם יוצאים, חוזרים, נהנים, חוזרים הביתה, לי יש תמיד למה לחזור, יש לי את הפינה אצלהם כביכול, כאילו שהם רואים אותך ומחייכים, ואת הדבר הכי חשוב להם בעולם. זה קשה להבין את זה שאת במצב הקשה, אבל היום, לאחורה, אני כאילו, אני מודה להשם שלא עשיתי את זה, אני מבינה שזה היה רודף אותי כל החיים.